ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לקבוע מזוזה. ומהפינה הזאת של קטל ומלחמה נדע ליהנות מגן שושנים ללא קוצים. 16 שנים לאחר שביקש את האישור הראשוני לבנייה, בתום 8 שנות עבודה ובהשקעה של 15 מיליון שקל, העביר אתמול היזם לאו גלאסר את המושכות לידי הנהלת המלון החדש בצומת בית המכס. זה שרבית המלכות. הנייר הזה, זה נקרא טופס 4. אין צורך לעשות בעמידה. כבר אפשר לקחת חדרים. המלון נקרא פרא על שם היזם הנמרץ, וזה ההסבר לפיפס שנאלצנו לשים על דבריו המעט בוטים בטקס החגיגי אמש בנוכחות שר התיירות, אלוף פיקוד צפון ובכירים בעבר ובהווה בעולמות הביטחון והתיירות. זה חרב, זה סכין. זה יפה. זה ספרה וסייפה. יפה. כי זה אתה. יפה. וכתבתי לך הקדשה. מאז מלחמת ששת הימים עמד המבנה המרשים של בית המכס כאבן שאין לה הופכין. לפני 16 שנה בא לאו גלאסר, איש עסקים שעשה את הונו בעסקי ביטחון ברחבי הגלובוס, ונדלק. האתגר היה גדול. המקום מוקף בשדות מוקשים, רחוק מכל יישוב. להביא לכאן תשתיות כמו חשמל, מים וביוב, הפכו את המיזם לעסק יקר ומורכב. אני חיפשתי למסת משהו שיבוא עם המשפט המפורסם שאני תמיד אומר, לבנות בלבנות. גלאסר ציוני נלהב. הוא טיפח כאן שורת אנדרטאות שנותנות כבוד למי שלחמו בחבל הארץ הזה. אלי כהן, האיש שלנו בדמשק, וחיילי גולני שנספו בתיאום מוצבים סורים במלחמת ששת הימים. משהו שהיה פעם מלחמה, והיה כל כך קשה להביא לו רכות ואהבה, זה ריפוי של אדמה. בשלב הראשון תמצאו כאן 27 סוויטות שמשלבות בין ישן לחדש, מלון בוטיק ללא ילדים. המתחם שנבנה על ידי הצרפתים ששלטו כאן במאה הקודמת הוא מבנה הבאוהאוס היחיד בעולם שנבנה מחוץ ליישוב, ולכן עולים לכאן אדריכלים מכל העולם. זה היה הקו האדריכלי הרווח בעולם, בגלל שזה הצרפתים שבאו לסוריה. ואלה כבר מיטות של חיילים סורים שהיו פזורות בשטח והפכו לקורסאות מפנקות. זה מייצג את המקום, זה לקחת משהו, חוויה קשה, להפוך אותה לחוויה נעימה ומהממת, לקחת משהו קיים, לשחזר אותו אחרת. וזה הבר קיימה, להביא רכות, להביא אהבה, להביא טקסטיל מהמם, עשיר. וזה השילוב. אם תרצו ליהנות מהקורסאות הסוריות וממקום שמשלב היסטוריה והווה, תיפרדו בלילה באמצע השבוע מ-1,800 שקלים, בסוף השבוע החל מ-2,200 שקלים.